Somme Gedalia, מלמד, ששקולה מיתתם של צדיקים כשריפת בית אלוהי. ראש השנה י"ח תמוד ב', נדרים י"ב עמוד א'. אכן, גדליהו בן אחיקם היה צדיק. יש סוגים שונים של צדיקים. יש צדיקים מלמדים תורה, יש צדיקים מתפללים, יש צדיקים נגלים, יש צדיקים נסתרים, יש צדיקים סוחרים, יש צדיקים פועלים, יש צדיקים חיילים, יש כל מיני סוגי צדיקים. כמובן, לא מדובר פה במובן של מסילת ישרים, שזה דבר שכל אחד חייב, אלא צדיקים עליונים. וצדיק יסוד עולם. הוא בונה את חיינו. ולכן, שקולה מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלוהים. מה זה קשור בית המקדש והצדיקים? כי עניינו של בית המקדש הוא שהשכינה תשכון בתוכם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. ובמדרש התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. לא רק בבית המקדש, אלא בכל התחתונים. אבל בית המקדש הוא האחיזה בתחתונים. ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, דרשו אחרונים בתוכם של עם ישראל. והשכינה שורה בצדיקים. ומתוך הצדיקים היא שורה בכל ההוויה. והיא שורה בבית המקדש, ומתוך בית המקדש היא גם שורה בכל ההוויה. אבל עכשיו אין בית מקדש. אבל יש צדיקים. השכינה שורה בכלל ישראל. השוכן איתם, בתוך תומותם. היא שורה בנשמת עם ישראל. אבל בגלוי, בצדיקים. הצדיקים הם מגלים בפועל את נשמת כלל ישראל. דרשות הר"ן, דרשה שמינית. כמו שבזמן שבית המקדש קיים, היה המעון ההוא, המקודש, מוכן לחול שפע נבואה והחוכמה, עד שבאמצעותו המקום ההוא היה שופע על כל ישראל. כן ראוי שיהיו הנביאים והחסידים מוכנים לקבל שפע החוכמה והנבואה שבאמצעותם יושפע השפע ההוא על כל המוכנים וכל בני דורותם, גם אם לא ישתתפו עמהם, אבל מצד
כמצאם בדורם, שם עצמם כמו המקדש המקודש. המקדש הוא מקרין חוכמה ונבואה על כל עם ישראל, לאו דווקא מי שנמצא שם, אלא עצם מציאות המקדש על כל עם ישראל, ומתוך כך על כל העולם כולו. כך הוא מקרין, הקדוש ברוך הוא מקרין חוכמה ונבואה דרך הנביאים והחסידים, גם אם הם לא שותפים עמם, הם לא קרובים אליהם, אלא זה השפעה סגולית. יש השפעה ישירה, שיעורים, הדרכות, דביקות, לדוב כבו, איך אפשר לדבק בשכינה, הלא אש אוכלה הוא, אלא לדבק בצדיקים, להתחתן בצדיקים, להסביתו של צדיק, להסיביתו לצדיק, לעשות פרקמטיה לצדיק. הרמב"ם מכליל בכל מיני קרבה. זו ההשפעה ישירה. אבל גם מי שלא בא במגע עם הצדיק, זה משפיע. כמו בית המקדש. זו השפעה סגולית. זו השפעה, זו ההבחנה בין צדיק נגלה וצדיק נסתר. צדיק נגלה הוא משפיע באופן נגלה. צדיק נסתר הוא משפיע באופן נסתר. גם הצדיק הנסתר יודעים שהוא צדיק, אבל השפעתו נסתרת. קובץ זין קס"ב. מהו המובן של הצדיקים? שצדיקים נגלים ושצדיקים נסתרים, שכל כך דיברו על המדרגה האחרונה. אבותינו הטובים והרצה נפלאה. הצדיקים הנגלים הם שהם נתונים אל הטובה הכללית החברותית, הטובה המוגבלת המעשית והרוחנית, שיכולה להיות משוערה וממודדת. מדריר, מכוון, מלמד, פוסק, אפשר למדוד כפי כוח. הצדיקים הנסתרים עולים על זה, במה שהם רואים, שכל טוב מדוד ושקול, מנוי וספור, הוא באמת רק תוכן של איזה מיעוט רע. ממזערים את הנזק. הצדיקים הנסתרים רואים שהצדיקים הנגלים לא פותרים את הכל, רק מקטינים את הנזק, שגם זה דבר גדול. לא אור גמור שרוי בתוכו של הצדיק הנגלה, כי אם מיעוט של חושך לא אורות, כי אם מאורות. ביום הראשון יהי אור, האור גנוז לעתיד לבוא. אור עולם בתפילה, אור עולם באוצר חיים. אורות מאופל אמר ויהי. אור עולם של יאור הוא באוצר חיים, הוא גנוז לעתיד לבוא באוצר.
אורות מאופן, אור מאופן, קצת אור, אמר ויהי. זה מה שהשם אמר, ויהי ויהיו האור הגלוי, שהוא מועט. לא אורות כי מאורות, במאורות לפעמים יכולים להיות מלכים, ובחסרונם מאורות בלי וב כתוב בהם, ולכללה הם נהפכים. כלומר, ההשפעה הגלויה לפעמים יש, לפעמים אין. הרב הוא לא מצליח להסביר, כן מצליח, באים לשיעור, לא באים לשיעור, מבינים, לא מבינים, מבינים עקום, מבלבלים, זה אור אנושי. על כן הם הצדיקים הנסתרים שואפים אל הטוב העליון, הטוב שהוא למעלה מכל מידה ושיעור. רק בתור שימוש של מבוא, של כלי, משתמשים הם גם כן בדברים שעל ידם מתגלה הטוב המדוד. כלומר, הצדיק הנסתר הוא גם צדיק נקלה, הוא גם נותן שיעורים ופסקים וברכות, אבל זה לא עיקר אצלו, זה פרוסדור. הטרקלין הוא הרבה יותר מזה. האורה מוגבלת, אבל כוונתם ושאיפתם ואופי נפשם וחפץ חייהם העמוק התדירי היא רק התעלות עצמנו והתעלות כל העולם, כל היש, כל ההוויה, למעלת יסוד כל המרחבים, לאור כל האורות מנחלה ולא מצרים. והסביבה, האנשים הפשוטים, אנחנו, החברה בכל צורותיה, אפילו היותר אצילית, אנשים, ירי שמיים, שמונו, הדיבור בכל סגנות הארץ, אפילו היותר שירי, כמה שנדבר על הצדיקים הנסתרים, אפילו בשירה אינו יכול לספוג אל תוכו את כבירות חפצם. על כן הם נעלמים ונסתרים מכל, וצדקתם אם תהיה לפעמים גם כן גלויה, אינה כי מעלמת את זוהרם העליון, אבל הם צנועי עולמים, הם לא ניתנו לגלות, וסגולתם הנסתרת היא חבויה תמיד. בית המקדש פעולתו גם גלויה, אבל הרבה יותר ממה שהיא גלויה, היא נסתרת. היא גלויה, מי שבא לשם מתרומם, מתקדש, מי שבא לשם הוא זוכה לרוח הקודש ושואב רוח הקודש נבואה, אבל גם מי שלא בא לשם, כמו שאומר הר"ן בדרשות, ואותו דבר הצדיק, גם מי שלא בא במגע איתו ולא רואה אותו, צדיק נסתר, הוא גם צדיק נגלה. אבל צדיק נגלה הוא לא בהכרח צדיק נסתר. קובץ זין קופס המרגימת, זה הפסקה אחר כך. ישנם צדיקים שהם נגלים לבד, רק שהם יונקים מאור הנסתר דרך צינור מיוחד לדעה ולאמונה, הוא מופיע אור על כל דרכיהם. וישנם גם כן צדיקים נסתרים שרק דרך בקיע רוחני הם משפיעים על העולם הגלוי שלהם, או לפעמים גם של אחרים. צדיק נגלה הוא רק נגלה, הוא יונק מהנסתר בסתר, אבל פעולתו נגלית. ויש צדיק נגלה נסתר, הוא פועל רק בנסתר. כמובן גם הנסתר יש לו השפעה נגלית, כי אם הוא משפיע על אנשים אורה וקדושה, זה בא לידי ביטוי. ויש להם אמנם צדיקים שלמים כפולים ברוחם,
שהם מותרים בשני הכתרים, הנגלה והנסתר, ובהם ישנם גם כן מדרגות. הרבה נגלה, מעט נסתר, הרבה נסתר, מעט נגלה. גדליהו ומחיקם, כיוון שנמשל לבית המקדש, הוא היה צדיק נסתר, אבל בפועל הוא היה מנהיג, מנהיג צדיק, שהציל את האומה. אם כן, הוא היה צדיק נגלה. הוא היה צדיק נגלה וצדיק נסתר. מה שהוא נהרג, זה הביא קטסטרופה נגלית, כי שארית הפליטה נמחקה. אבל אל תתבלבל, הוא הרבה יותר ממה שאתה רואה. הוא כמו חורבן בית המקדש. הוא צדיק נסתר. אל תשפוט אותו רק על פי מה שראית. ראש ממשלה או משהו כזה. הוא היה ראש ממשלה. כאילו פחות. פקיד, מלך בבל. אבל הוא היה צדיק נסתר. יש הכתרים הללו, הם קצת סותרים זה את זה. אם אתה נסתר, אז אתה לא נגלה. אם אתה נגלה, זה מפריע לך להיות נסתר. זה מגלה אותך. מקטרגים זה על זה, ומכל מקום. בכוח הגדול שלו, כל שם, הם מטילים שלום ביניהם, מסתדרים ביניהם. ויש הכתרים מושלמים בחיבור הגון, עד שאין שם שום קטגוריה. והשלום העצמי הוא מנת חלקם, והם שתים בים וביבשה, בארץ, בארץ ובשמיים. בכל מלוא שאיפתם המרחביית. וישנם צדיקים מוכפלים, העולים על כל אלה, שכבר איחדו את הכתרים, עד שאין נופל בהם גם שם של חיבור. הנגלה ונסתר נעשה דבר אחד ממש. הם אינם פוגמים בנסיעת שתי אחיות. יעקב אבינו התחתן עם שתי אחיות. בנסתר זה כנראה בסדר. אשר בנו שתי אמת בית ישראל, אבל לא בנגלה. לא. על מה להתגליה ועל מה להתכסיה. רחל ולאה. רחל צדיקה נגלה. רצה אליה שוקת, רצה מביאה, פועלת. יפתור, יפת מראה. לאה צדיקה נסתרת, אלא לאה עיני היפות. העיניים הם הראי של הנשמה. ולאה לא מסופר שעשתה איזה משהו. לכן קודם יעקב אבינו רחל צדיקה נגלית, אחר כך לאה צדיקה נסתר. וגם יוסף קודם, יהודה אחר. שאול קודם, דוד אחר. רחל אלמה דהתגליה, רחל אלמה דהתכסיה. כי אינם אצלם שני תוכנים, אצל יעקב אבינו, שני גופים, שיד הקינה יכולה לשלוט בהם. ותקנה רחל ואחותה אל הפרצוף אחד יסודי מקורי. הוא צדיק נגלה נסתר. נגלה, נסתה, הוא דבר אחד. שהחמדה המוגבלת הגלויה בדירות כל מרומי קודשה, והחמדה הצילית הבלתי גבולית הגנוזה וכמוסה לעד, מתבלטות בו ומתואמות בקרבו בתאמה אחדותית עשירה ומחוללה בכף. ועץ יוסף ועץ יהודה נעשים עץ אחד.
אורו של משיח הוא זה, השם צדקנו. זה שמו אשר יקראו לו, המלך שהשלום הוא שלו. המשיח הוא גם צדיק נסתר וגם צדיק נגלה. בית המקדש הוא גם צדיק נסתר וגם צדיק נגלה. גדול מקדש ברכות למדינים המודלת. גדול מקדש שניתן בין שתי אותיות, שנאמר מקדש השם פעלת, השם מקדש השם, השם מקדש השם. ואת המקדש פי שניים ברוכו, עליון שבעליוני העליונים ותחתיות הארץ. גדולה דעה שניתנה בין שתי אותיות באותה גמרא, שנאמר כי אל דעות השם. הדעת, לא גדולה דעה, אבל הדעת, הדעת היא מחברת אל המות. השם בחוכמה יסד הארץ, חונן שמיים לתבונה, ובדעתו תאומות יפקעו. הדעת יורדת עד התאום. גדולה דעת שניתנה בתחילת ברכות של חול, אתה חונן אדם דעת. כי הדעת מרוממת ממקורה העליון גם את החול. בכל דרכיך דאב, אומר הרמב״ם בשמונה פסוק. איך חכמים, איך הפסוק הזה שלוש אותיות, בכל דרכיך דאב, מסכם מה שפילוסופים מילאו כרכים ולא הספיקו. וחכמים סיכמו כל מסך לשם שמיים. זה לא ייתכן, זה לא יכול להיות. זה ברור שהם אמרו את זה ברוח הקודש. עליון. כל מסך לשם שמיים זה הדעת. בכל דרכך הדעת. אומר הרב קוק במאמרו על הרמב״ם. זה הרמב״ם בכל ברכי חדל. זה הרמב״ם כל מעשה לשם שמיים. שהוא למד כל מיני דברים בכל הכיוונים, והכל מישהו הריבונו שלו. גדולה דעה שניתנה בתחילת ברכות של חול. גדולה דעה שניתנה בין שתי אותיות. גדול מקדש שניתן בין שתי אותיות. כל אדם שיש בו דעת, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. גם היום אין מקדש, אבל אדם שיש בו דעת, בית המקדש נבנה. כאילו בימיו הוא מחבר בין העולמות. וכך גדליהו בן אחיקם. גדליהו בן אחיקם הוא עשה טעות. הוא לא רצה לשמוע ליוחנן בן קריח, שהזהיר אותו, ישמעאל ונתניה בא להרוג אותך, שקר אתה דובר, לשון הרע, אסור לשמוע לשון הרע. אומרת הגמרא, נכון, אסור להאמין לשון הרע, אבל למי חשבי סגור את הדלת, תגביר את השמירה,
תעשה משהו, כי אולי זה נכון. למה חשבי ידעיה ונחיגן, לא למה חשבי. הזמין אותם לאכול, לידידות ואהבה, ומרבו אותו. הרבו נציגו של נבוכדנצר, הכל קרס. הוא עשה טעות. הוא היה צריך למה חשבי. וכדליהו בן אחיקם לא למד את הגמרא הזאת של מחשבי. הוא לא ידע של מחשבי, במיוחד שהוא פוליטיקאי. תשובה, הוא החמיר. להחמיר זה בעיה. פרק קו של מסילת ישרים, משקל החסידות. כשאתה רוצה להחמיר, תשקול היטב. הוא לא ידע מסילת ישרים, פרק קו. ודאי הוא ידע. בכל זאת הוא יחמיר. כי בית שני נחרב בגלל לשון הרע. וגם בית ראשון. אומנם כתוב שנאת חינם, אבל בהקדמת חפץ חיים הוא מוכיח שהכוונה לשון הרע. איך אתה יודע? כי בגמרא יומא ט' עמוד ב', קל לזכור, תשעה באב ט' עמוד ב'. אומרת הגמרא, בית שני שנאת חינם. שואלת הגמרא, ובית ראשון לא שנאת חינם. הרי כתוב בפסוק שהם אוכלים עם חבריהם ודוקרים אותם בחרבות שבלשונם. הוא חבר ומאחורי הגב דוקר אותו. מתרצת הגמרא, לא כל העם, רק המנהיגים. בבית שני כולם דקרו בחרב, בית ראשון רק המנהיגים. אבל אתה רוצה להביא הוכחה מסינת רינם, ואתה מביא הוכחה מלשון הרע, אותו דבר. וכן בית שני היה לשון הרע רבתי, בית ראשון אצל המנהיגים. אפילו דוד הזיפים הלשינו עליו. הוא הציל אותם. זה הכרת טובה. גדליהו בן אחיקם ידע שהמנהיגים משקרים. ולכן, הוא עבר לקיצוניות ההפוכה. רמב״ם ידוע, מידה רעה, קיצוניות הפוכה. אותו דבר, כלל ישראל מידה רעה, קיצוניות הפוכה. שמונה קבצים בית קובעים, בשביל שיווי המשקל של העולם, הכרח הוא שרוב בני אדם ילכו בדרך ישרה, באמצע. כי מבני הרשעים המקלקלים את המשקל לצד השמאל, מוכרחים צדיקים להכריע לצד הימין יותר מהמידה הבינונית. להחזיר שיווי המשקל, הם לא הולכים בדרך האמצע, ועוברים בהכרח על העזרה של אל תהי צדיק הרבה. ונמצא העולם סובל משני הצדדים. מהרשעים שמגזימים ברשות, ומהצדיקים שמגזימים בצדקות כדי להחזיר שיווי משקל. וכל מגמתנו להעמיד את ישראל על הדרך הישרה,
ברוכות בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך. גדליה ובן אחיקם נכשל, ואל תהיה צדיק הרבה. הוא לא ידע שכתוב אל תהיה צדיק הרבה, ובנה הוא ידע. אבל הוא חייב להחזיר שיווי המשקל. צדיק נגלה, צריך לקיים אל תהיה צדיק הרבה. צדיק נסתר, לא. קובץ וב למד אלף. אל תהיה צדיק הרבה, שייך בעניינים מעשיים, אבל בענייני מחשבה, שם הוא עולם שכולו טובה, שאין לו מצרים, וכל המרבה להיות מקדש ומעלה מחשבתו בקדושה וטהרה באמת למיתו, הרי זה משובח. מה הבעיה בעולמות העליונים להיות צדיק הרבה? יותר קדוש, יותר קדוש. רק לפעמים, מפני שהתוכן המחשבי פועל על התוכן המעשי, יש שצריך להגביל גם כן את מחשבתו. אבל צריך הוא לדעת שחובת גבול זה לא בא מפני המחשבה מצד עצמה, אלא מפני הצד המעשי המעורר בה. בכל מה שישחרר את התוכן המחשבה שלו מהתוכן המעשי, כן ישיג עולם החירות העליון, שלא יהיה אסור בכבלי הגבולים, ויזכה לנחלת יעקב, שהיא בלי מצרים. כיוון שזה הצדיק נסתר בעולמות העליונים, בעולמות העליונים אין אל תהיה צדיק הרבה, רק בעולם התחתון. אבל הוא גם היה בעולם התחתון, נכון. לפעמים יש מתח ביניהם. אמרנו, רחל לאה, אברהם אבינו צדיק נגלה, קורא בשם השם וכו'. יצחק אבינו צדיק נסתר, כמעט לא עושה שום דבר, כמעט, אלא הוא פועל על העולמים מעולמו הפנימי. הוא גם צדיק נגלה, קצר מהכסיתה, חקלאות, קיבוצני. לא, גם אברהם אבינו הוא צדיק נסתר, עדיין. אבל מה שמסופר, צדיק נגלה. הגרא, צדיק נסתר, חזר מהנסיעה מארץ ישראל, התחיל ללמד, גם צדיק נגלה. שמונה קבצים, ג' קפ, נכנס באוזן צדיקים, לפעמים קול קורא, קומו צדיקים, עסקו בתורה, לחזק את כוחה של כנסת ישראל, להוסיף אור בנשמתה הכללית כדי שתתחבר עם דודה. מלך עולמים, מלך הכבוד, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, בנועם עליון וחיבת ילידות בגדולה וגבורה ותפארת קדושה ומלכות. אז גם כל קורא ממרומים אל הצדיקים, תחברו בין כנסת ישראל וריבונו של עולם. והצדיקים מוצאים בלבבם אומץ עליון, מרגישים בקרבם רוח גבורה, נעזרים בימין השם רוממה, מקימים הם את סוכת דוד הנופלת, מרימים אותה להיות עטרת תפארת. כמובן, כל הפסקאות האלה
הן תובעות טוב ביוגרפיה. זה על הרב קוק. אבל הוא לא אומר, אני. אבל אנחנו יודעים שזה גם עליו. קובץ א' תקוף צדיחת. כל המחשבות והרעיונות, התשוקות הגדולות וניסיונות עצומים שעוברים על כל צדיק בנפשו הפרטית, כולם עוברים הם על כללות האומה. ובאופן כללי על כללות האדם. ובאופן יותר כללי על כללות העולם ועל העולמים כולם. מה, עוברים עליו ניסיונות עצומים? ודאי. לא ניסיונות שלנו. ניסיונות שהוא קרוע. הרב קוק כותב, אני קרוע. אז טיפש אחד אמר, הוא כמו צ'רניחובסקי שאמר אני קרוע. ודאי, צ'רניחובסקי היה נשוי עם גויה. אז הוא היה קרוע. הוציאו שטר כסף של רחובסקי. כמה כסף? כמה? 50 שקל. כתבתי מאמר, אתם מטורפים? אתם שמים אותו על הכסף? אדם שהוא קרוע. לא אמרתי לקרוא את הכסף. יצא גם שטר חוב עם לאה גולדבר, שטר כסף לאה גולדבר, כמה? 100. אז החרדים קשקשו אם לא, כי זה תמונה של אישה. אבל השתמשו. אז יש לי מקור. הם 100, אני בדרגת 50. אם כן, זה הבלים. הוא קרוע בין גויה, נוצריה, הדוקה שהוא נשוא איתה. הרב קוק קרוע בין עולמות עליונים. כי תלמידי חכמים אין להם מנוחה. לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. קובץ פנקס הדפים. דלת כף בית אחד. כשהצדיקים הגדולים עושים תשובה, מתעלים הם לתוך סוד התשובה של כנסת ישראל כולה, שהיא חוזרת בתשובה על כל מה ששרה מאלוהיה מאז הייתה בגוי. הוא מחזיר בתשובה את כנסת ישראל בורח סמוי על כל העבירות מהרגע שעם ישראל נולד. ואז מתוך שהצדיקים שווים מאהבה גמורה ומתהפכים כל זדונותיהם לזכויות, מתהפכים על ידם כל אבונותיה של כנסת ישראל כולה לזכויות. ולפי עוצם האבונות, כך הזכויות מתגלות. אז אנחנו מבינים שגדולה מיתתם של צדיקים מחורבן בית המקדש. וכאשר האבונות מחטא העגל ולהלאה היו גדולים מאוד, על כן אין שיעור לגדולת הזכויות של התשובה הגמורה הבאה על ידי תשובת הצדיקים. ותשובת היחידים מכריעה את כל ישראל לקו זכות, כי באמת אבונות הכלל הם גורמים חטאי הפרט, וגם וגם. קובץ ג' למדבט. האחדות הגדולה שצדיקים טובים אדירי הקודש מרגישים בעצמם מרוב אהבתם את כל יצור שהולכת ומתרכזת בצדיקי ישראל ואהבת ישראל האידיאלית, היא ממשכת אליה את אור החיים ויסודו של כל יחיד ויחיד ומהפכת את כל הנטיות היחידיות
והמעשים שלהם לטוב ולגבוש. יש משל בספר התניא, פרק ב', הראש הוא פועל על כל הגוף, מבריא את כל הגוף, מפעיל את כל הגוף, מתקן את כל הגוף. קובץ א' שינטט. וחובה גדולה היא על הצדיקים להתעסק תמיד בלימודים ושירות המעוררים את התענוג העליון, כדי שיהיו תמיד מדושני עונג, ומעונג שלהם יימשך שפע עונג על כל העולם כולו, על כל בחינה של כל בריאה, כפי מה שהיא יכולה לקבל. שמה תאמרו, זה באמת סתירה, צדיק נסתר וצדיק נגלה. איך אפשר לסדר ביחד את העולמות? איך אפשר להיות גדליהו בן אחיקם, צדיק עליון, שהוא שקול בבית המקדש ופוליטיקאי? ואיך אפשר להיות משיח? קובץ א' תף תף ד', הצדיקים המופלאים, שאין עולם הזה תופס אצלם מקום מצד גבוליו, שפלותו וצמצומם, דווקא הם מוכירים את העולם ומכבדים אותו. סתירה, הוא חי בעולם עד עליונים, בעולם התחתונים הם אפס. הם מכירים, הם מוכירים. למה? מפני שהם רואים בו עולם עליון, זיו טהור ממקור החיים, ויופיו וטובו מתעלה בעילויים גדולים, בעילויים גדולים. הם רואים בעולם הזה שגנוז העולם הבא, לכן הם מאוד אוהבים את העולם הזה. כמו שבית המקדש, הוא יושב בעולם הזה. קובץ בית רשתבה, אף על פי שסדרי עולם ומנהגיו ונימוסיו מנגדים את ההופעה האדירה של רזי תורה, סדרי עולם, מנהגיו, נימוסיו, חוקים, ויש רזי תורה, מכל מקום מתגברים הצדיקים על כל, והם חיים את חייהם על פי סוד השם לרעיו בשלמות גמורה. והעולם כולו משתעבד להם באמת שיעבוד פנימי גם בעת היעלם. הם חיים בעולמות העליונים, ועל פי העולמות העליונים הם מסדרים את העולמות התחתונים. קובץ ג' שין סמך וב, ההתגברות הרוחנית העליונה מחזקת את התכנים המעשיים ומגברת את ההתעניינות בעולם ובחיים וכל אשר בם. זה נמצא בספר אורות. רק בזמן החורבן וקרוב לו, רבי שמעון בר יוחאי, שלל, עוסקים בחיי שעה ולא חיי עולם. רק בזמן החורבן וקרוב לו, רבי שמעון חי, שהחיל הישראלי נעתק מאדמתו וצריך להכיר את תעודתו רק במעמדו הרוחני המופשט, הושרשו ביחידים הברכה לפרישות מחיי עולם בשביל לחיי שעה, וגם על זה יצא מחאה שמימית. אבל כאשר הגיע תור של בניין האומה בארצה, זה עכשיו, והצורך המעשי של הסידורים המדיניים והחברתיים, נעשה חלק מתוכנית פועלי הכלל, מדינה וחברה וכלכלה וצבא וארגון, הרי הם גופי תורה.
בכל מה שהתרחבו הגורמים המעשיים והתבססו. יותר יפעל הרוח מלא קדושה וחיי אמת על העולם ועל החיים, ואור ישראל יאיר ויתבל ויכתיב יפעתו. הדברים העליונים המופשטים הנשגבים שלומדים הם לא מנותקים מעולם המעשי, להפך, הם מרימים ומחזקים ומזכחים את אותם העולמות. ולכן התיקון של גדליה ובן אחיקם זה עכשיו. גם התיקון המעשי, ברוך השם, תחיית האומה, בניין הארץ, שיבת ציון, מדינה, צבא, עצמאות, וגם תחיית הקודש, שאין דומה לה. תחיית הקודש בכמות עצומה ובעמקות עצומה, שהיא מכניסה נשמה לתוך התחייה הלאומית. אשרינו שזכינו וכן נזכה להמשיך לבנות את ארצנו ולהיבנות בה במפלאות השם. כן. אבל עדיין לא מובן למה דווקא היה עוד צדיקים מבחינת גדליה, ועליהם לא קבלו צום שמשווים את הלשעה סיפת המקדש. מה מיוחד בגדליה דווקא, מיוחד בגדליה שהוא שירית הפליטה. זה היה הסיכוי האחרון להציל את הכל. ולכן מבחינה מעשית, פרקטית, פוליטית, הכל היה נשאר, ואנחנו לא יודעים, היה אפשר לבנות מחדש. זה הפשט. אבל החכמים אומרים לנו, מעבר לזה, הוא כמו בית המקדש. אתה אומר, מיתתם של צדיקים, היו עוד צדיקים שמתו. לא יודע. הוא מעין הצדיק האחרון. וירמיהו לא היה צדיק, ודאי. הם גם היו חברים. חברים. ירמיהו היה רבו, גם שלו, גם של אביו, אחיקם. אחיקם הוא שהציל את ירמיהו ממוות, שם. איך קוראים? גי בנינון, שם הוא הציל אותו ממוות. זה אתה רואה את הצד המעשי של החורבן, זה נכון, אבל אתה צריך גם לראות את הצד הרוחני של החורבן, שנפל הצדיק הזה, שהוא בפועל מי שהחזיק את הכל, ואי אפשר למצוא צדיק אחר וכו'. לא, דור דור ודור שב, דור דור וחכמה. זה הבדיחה, כן. למה אתה לא צם בצום גדליה? אם אני עצום כל הצדיקים שמתו, אני אמות מרעב. ב', כשאני אמות, הוא יצום בשבילי? ג', אני לא צם ביום הכיפורים, אז אני עצום בצום גדליה. זה הנימוק האמיתי השלישי. טוב, עד כאן.